מוכרת, 10 דקות הליכה מהים. צפון פלורנטין, דירת 2 חדרים יפהפייה, עם מרפסת. יש לנו סלון יפה גדול, מטבח מרווח, והסלון המרווח הענק הזה יוצא למרפסת שעל פני כל הדירה. פה יש לנו חדר שינה שהוא ממד גדול מרווח עם ארון ענק בפנים, וחדר רחצה יפה מטוקטק עם אסלה נתלית, אמבטיה, מקום למכונת כביסה. שיושבת על הנוף, שאפשר לשבת בה וליהנות מהנוף היפהפה.